המושג פוסט-טראומה לאומית חוזר על עצמו לא מעט מאז שבעה באוקטובר, והיום אנחנו ננסה להתמודד איתו קצת יותר ולהבין גם מה השלב הבא ואיך בכלל משתקמים. פרופסור אייל פרוכטר, יושב ראש המועצה הלאומית לפוסט-טראומה במשרד הבריאות, נמצא איתי כאן. שלום לך, ברוך הבא. אז אנחנו באמת כבר יותר ממאה ימים לתוך המלחמה, ואני רוצה שאני אנסה לדבר על המושג הזה, חזרה לשגרה, או חזרה חלקית לשגרה, איך בכלל, או מאיפה בכלל, מנסים לתקוף איתו אותו כשאנחנו תוך כדי כן, קשה מאוד לנו, קשה לדבר היום על חזרה לשגרה. חזרה לשגרה מניחה שנגמרה הטראומה או נגמר, נגמר מצב הלחימה, וזה לא כך. יש לנו מפונים מהצפון, יש לנו מפונים מהדרום, שזמן החזרה שלהם הביתה לא ידוע. יש לנו הרבה מאוד חיילי מילואים שעכשיו מתחילים לחזור, וחלקם כבר מקבלים צו הלאה לעוד חודש mm -hmm. או לעוד חודשיים. ויש לנו 136 חטופים שנמצאים, אם בחיים ואם בגופה. Uh, בתוך עזה. אז אנחנו עוד מלקקים את הפצעים, וזה, uh, אמר מישהו פעם שזה פרזנט פרוגרסיב, אבל תקנו את זה לפרזנט ריגרסיב. אנחנו ממשיכים mm. להתמודד כל הזמן עם המאורעות המאוד קשים שעברו אותנו בשבעה לאוקטובר. אז אתה אומר שבכלל uh, המושג עצמו, אולי צריך לבחון אותו מחדש או להגדיר אותו מחדש, כי, כי אולי אנחנו לא צריכים לשאוב בכלל, לחזור לשגרה, או להתנהל פשוט בתוך מצב חדש. אנחנו צריכים ללמוד להתנהל בתוך מצב חדש, אבל אנחנו חייבים שחלק גדול מתוכו, מהמצב החדש הזה, יהיה חזרה לשגרה. <m> -hmm> החזרה לשגרה לא צריכה להתבטא בזה ששכחנו את מה שקרה. יש דיסוננס קוגניטיבי נוראי בין הלחימה בעזה ו והאירועים אפילו בצפון, <m> -hmm> לבין, איך נגיד, החיים הרגילים. ויחד עם זאת, אנחנו חייבים לשאוף, בגלל ההתמשכות של המצב, לחזרה למה שאנחנו קוראים רציפות תפקודית. להמשיך לעבוד מי שיכול, mm -hmm. להמשיך לטפח את הילדים, להמשיך להתעסק בתחביבים ובפנאי אפילו. כי בלי זה אנחנו בעצם מאבדים את כל המשאבים שלנו, ולא יכולים להתמודד עם הטראומה המתמשכת. זאת אומרת, לא לתת לה להגדיר אותנו בעצם, או, או את המציאות החדשה שלנו. אתה יודע, אני ראיתי נתון מאוד מאוד מעניין, שלא לומר מבעית עלייה, מאז תחילת הלחם, עלייה של מאה אחוזים בשימוש בכדור השינה. או בחומרי הרגעה כאלו ואחרים. איך אנחנו יכולים בכלל להבין, או על מה מעיד הנתון המטורף הזה? קודם כל, אנשים לא ישנים טוב. הרבה מאוד אנשים לא ישנים טוב. הפגיעה בפרט אה, מכילה גם את כל המעטפת שלו, את המשפחה, את הקהילה, את האזור, את הסביבה. ובעצם אה, כל מי שהוא הורה, או בן זוג, או בת זוג של מישהו, או מישהי, שנמצאים היום בשירות מילואים, או בתוך עזה, כשירות סדיר, או נמצאים בפינוי, קשה להם הרבה יותר. החיים הרגילים נקדעו, והרגילים כמו איך אני נרגע, או איך אני אוסף כוח, או איך, איך אני ישן בלילה. כן. הכל מחדש. ולכן אנשים בורחים לכל מיני פתרונות. בין היתר, פתרונות פשוטים כמו לקחת כדור שינה. ו וזה משהו שאתה חי איתו בשלום נניח? תלוי איך נותנים את זה. כדורי הרגעה וכדורי שינה... כמו הרבה טיפולים שלנו, לצערי הרב, הם חרב פיפיות. מצד אחד הם עוזרים, אין ספק שאם אני לוקח כדור שינה, אני ארדם. כדורי שינה בדרך כלל מחזיקים לשעתיים עד ארבע. לרוב האנשים קשה עם המחשבות החוזרות להיכנס לשינה, והכדור יעזור להם. הניתוק מהחדשות בכלל, לכבות את הטלוויזיה, משהו שפתאום לא נראה. זאת החלטה, זה הטיפול שהוא לא חרב פיפיות, אני מיד אגע בו. אבל האנשים האלה שרוצים את הפתרון הקל והמהיר, לקחת כדור שינה בהחלט יכול לעזור להם. צריך לא להשתמש בזה יותר מדי ולדעת כמה אתה לוקח ולאיזו הצדקה. כי אם אני לוקח עכשיו מעל עשרה ימים ברציפות כדור שינה או כדור הרגעה, מתחילה לי התרגלות, mm -hmm. ואני אצטרך בהדרגה לעלות במינון בשביל לקבל את אותה השפעה, ואחר כך כשאני אפסיק את הטיפול, יהיה לי תופעות של גמילה, יהיה לי mm -hmm. קשה מאוד לרדם, אני אהיה עצבני, אני אהיה מתוח, וזה ייקח כמה ימים. ואנשים שלא רוצים להיכנס לזה, צריכים לקחת את הטיפולים האלה בצורה מאוד מושכלת. ולא על דעת עצמם גם יש לומר. בוודאי, לא על דעת עצמם ולא לבקש מהשכנה את הכדור שעזר לה אז, <laughs> כשהיא הייתה צריכה להירדם. הדברים האלה וכל העצות האלה, ותיקח רק את זה, או לחילופין אפילו הכדורים האלה שהם בלי מרשם, mm -hmm. כל מיני הרגעותונים למיניהם. הטבעיים לכאורה. הטבעיים לכאורה, אין באמת, אלה שעובדים, אלה שיש להם השפעה. יש להם גם מחיר, המחיר mm -hmm. הוא כן מחיר פיזי, וזה שזה צמחי או טבעי או זה, זה, זה בדרך כלל אגדה, זאת אומרת, זה, זה מיוצר איפשהו ולמישהו יש אינטרס למכור את זה. הטיפולים הנכונים שאין אליהם התרגלות, הם כן לעשות מה שהוא נקרא היגיינה של שינה. היגיינה של שינה, למשל, לאנשים שמתקשים להרדם, mm -hmm. כולל אה, אה, לא אה, לצפות בחדשות או בתוכניות מלחיצות או, או בדברים שיטרידו אותנו לפני השינה. Uh, לא לעסוק בספורט מיד לפני השינה, כן לעסוק בספורט ביתר כן, הזמן. כן. Uh, לא לשתות קפה או דברים עם קפאין, mm -hmm. uh, כולל תה, תי, אגב, תאין, לפני השינה. אם אני לא נרדם חצי שעה, לקום. לא להסתובב לא במיטה. לא להתייסר. מיטה כן. זה בשביל לישון. לא להתייסר ולא לספור את הדקות. לקום, לעשות משהו אחר, איזושהי עבודה, לקרוא איזשהו עושה פרק, לא משנה מה. לא יותר מדי מסקרן. וכשמרגישים ששמורות העיניים כבדות, אז ללכת לישון, אין את הלחץ הזה של איך אני אקום מחר וכולי, כן. זה מתארגן בסוף. ולא לרוץ אל הפתרונות הקלים של כדורים. תשמע, אנחנו מדברים כאן על פוסט-טראומה, אתה האיש הנכון לדבר איתו על הנושא הזה, ואני רוצה קודם כל אולי לגעת בנושא הזה, אתה יודע, שהוא מאוד מאוד רגיש. איך בכלל אה, יודעים, לשים לב, שאדם שקרוב אלינו אה, חווה את פוסט-טראומה? איך, איך עוזרים לו אפילו לאבחן את עצמו? אז קודם כל, יש לזה תסמינים ברורים. הפרעה הפוסט-טראומטית יחסית לפסיכיאטריה היא הבחנה קלה. קודם כל, הוא צריך להיות חלק מאירוע טראומטי. או ישירות, או בקרבה למישהו מדרגה ראשונה, שעבר משהו ומספר כל הזמן. אוקיי. Okay. Okay? אחר כך צריכים להיות תסמינים מארבעה סוגים. אחד זה של חודרנות, פלאשבקים, mm -hmm. יש איזה הבזקים שפתאום אני צ'אח, אני בתוך עזה. אה, אה, בחלומות. מחשבות חוזרות על האירוע, אי אפשר להתנתק מהעיסוק באירוע. זה חודרנות. אוקיי. Okay. הימנעות, אני אשתדל להימנע מלבוא במגע עם דברים שיזכירו טריגרים. לי את האירועים. טריגרים. Mm -hmm. או טריגרים או דברים שקשורים לאירוע. נגיד אני אמנע מללבוש מדים, או אני אמנע מלראות סרטי מלחמה, או אני אמנע מלצאת מהבית למקומות עם, עם קהל, או כשיהיה את המואזין ברקע, mm -hmm. אני מיד אהיה בפלשבקים, אז אני אמנע מלצאת מהבית בכלל, או... אני אאטום את כל התריסים והחלונות. אה, אה, עוררות יתר ודריכות, כל דבר מקפיץ אותי. עכשיו יהיה פה רעש, ברור לי שהמתקפה באה ואני מיד קופץ או מגיב או תוקף אפילו. אה, אני כל הזמן עצבני, אני כל הזמן מתוח. אני כאילו מקשיב לך, אבל אני לא שומע מה את אומרת, כי אני עסוק במה קורה שם. ואז אני נראה לך אדיש או מרוחק, כן. זה קבוצת הסימפטומים השלישית, והקבוצה הרביעית זה ירידה בריכוז, ירידה במצב רוח, ירידה באנרגיה לייצר דברים. אז, אז יש סימנים ברורים ל-PTSD, ואם אנחנו רואים קרוב משפחה שלנו שהיה בלחימה, או היה בעוטף, או פונה, או עבר איזשהו משהו באירוע קשה, כמו בנובה, אנחנו חייבים לדעת להסביר לו את זה, ולזהות שיש משהו רע. הרבה מאוד אנשים גם יברחו לאלכוהול או לסמים, גם לזה לשים לב. ומנגד גם הרבה מאוד אנשים יגידו, לא, לא, אני בסדר, תא, מתוך איזושה, איזשהו רצון אולי גם להגן על עצמך, אה, כדי לא להרגיש שאתה נזקק או, או צ, צריך טיפול. אני רוצה להאמין שהסטיגמה של בריאות הנפש קצת ירדה, והעיסוק הרב בנושא של פוסט-טראומה, כמו בשיחה הזאת, קצת מוריד את הרף לזה. Mm -hmm. ויחד עם זאת, כן, לאנשים קשה מאוד להכיר שיש להם קושי או שיש להם תחלואה. אז בהמשך לשאלה, למה שאמרת קודם, כל מי שהיה עד לאירוע שמוגדר כטראומטי בהכרח יסבול מפוסט-טראומה? או, להפך. רוב האנשים שיעברו אירוע פוסט-טראומטי, אם נשאל פה את הקהל, אז רוב האנשים עברו אירועים שמצדיקים פוסט-טראומה מבחינת כן. מהות הטראומה. אבל בין זה לבין פוסט-טראומה יש מרחק גדול. פחות משמונה אחוז, מעשרה אחוז מהאנשים שעברו אירוע קשה, לא מדבר מעגל ראשון קיבוצים עוטף mm -hmm. עזה mm -hmm. או נובה, שזה אירועים חריגים מאוד, אבל זה הסדר גודל, הסדר גודל של עשרה אחוז יסבלו מפוסט-טראומה. לא פחות אנשים יסבלו מדיכאון או מחרדה בגלל זה, שאינה ממש בדרך. תחלואה פוסט-טראומטית, mm -hmm. אלא תחלואה משנית אחרת לטראומה, כי טראומה יכולה לעשות המון דברים אחרים גם. אבל אירועים קשים, כמו מה שקרה בבארי, בנחל עוז, בקיבוצים בעוטף או בנובה, בהחלט אנחנו מדברים על 20 או אפילו 30 אחוז של פוסט-טראומה צפויה. טוב, אני שואלת אותך עכשיו שאלה כללית אך נדרשת, איך מטפלים? מה עושים? אז נתחיל, בגדול, הטיפול מתחיל באיך אנחנו מונעים את זה. ברור שהכי טוב היה להימנע מאירועים טראומטיים, אבל זה כבר לא זה, אבל... כן, חוזק של קהילה זה דבר שעוזר והוכח כיעיל כי אולי הכי הרבה להתמודדות ולצמצום של תחלואה פוסט-טראומטית. להימצא בקהילה? להימצא כחלק מקהילה ומקבוצה חברתית שתומכת ועוזרת לי. זה דבר נורא נורא חשוב. כשפינו את האנשים מה... מהעוטף, אלה שפונו ביחד והצליחו לשמר, על... לשמר את הקהילה שלהם, הסיכוי שהם יפתחו פוסט-טראומטית ירד בצורה פילית. Mm -hmm. אלה שהתפזרו להרבה מאוד מקומות והם ככה אקראיים והם לא ייצרו קהילה או לא הייתה להם קהילה חזקה קודם, אלה בבעיה יותר גדולה. Mm -hmm. מהבחינה הטיפולית, לאחר האירוע, הטיפול המוכח או הטיפולים המוכחים להפרעה הפוסט-טראומטית הם קודם כל טיפול שיחתי. אנחנו לא מדברים על תרופות, אנחנו לא מדברים על כדורים מסוגים שונים או על קנאביס או על אלף ואחד פתרונות שנשמעים נורא אטרקטיביים. אין לנו טיפול טוב שמרפא פוסט-טראומה בכדור. יש לנו הרבה מאוד טכניקות טובות שמבוססות על הטיפול הקוגניטיבי וההתנהגותי, של איך אתה מתרגל לאירוע, איך אתה לומד לא לפחד מהאירוע. הזיכרון הוא זיכרון קשה, אבל הוא לא חייב להיות מפחיד. כי האירוע היה מסוכן, אבל עכשיו לא מסוכן להיזכר בו. Mm -hmm. והעבודה הזאת... כולל חשיפה והתרגלות, היא עבודה טיפולית מאוד משמעותית. אז מה היית ממליץ אה, לאדם שמרגיש או יודע בוודאות שבן המשפחה הקרוב שלו אה, מתמודד עם, עם מה שהוא מאבחן כפוסט-טראומה? אה, מה צריך לעשות? לדחוף אותו לטיפול? לדבר איתו? לבקש ממנו? אני חושב שקודם כל צריך לראות כמה זה פוגע בו. Mm. ואם אפשר לדחוף אותו לחזור לתפקוד, גם אם הוא מרגיש שאין קצת טעם, גם אם הוא מרגיש שזה לא שווה כלום. אם אני מצליח לדחוף אותו חזרה לתפקד בתעסוקה, או בלימודים, אם זו התעסוקה שלו, אם הוא סטודנט, בפנאי ובחברה, אז נגמרה הבעיה. ובערך שליש מהאנשים שהוכחו כסובלים מפוסט-טראומה, זה יתבוגג לו לבדו أو? בשנה הראשונה ל, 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 להבחנה. עם שכוח האירועים. פשוט כי זה שוכח. Mm -hmm. אבל אם הוא מצליח לחזור, דיינו. Mm -hmm. אם הוא לא מצליח ורואה ומר... שהוא לא מצליח, יהיה קל יותר לשכנע אותו. ואז but... להגיד לו, לא מתנפלים עליך עם כדורים. Mm -hmm. ללכת לטיפול פסיכולוגי, אצל עובד סוציאלי קליני מוסמך לזה, אצל פסיכולוג שהוסמך בטכניקות הטיפוליות, אצל פסיכיאטר שהוסמך בטכניקות הטיפוליות, או כל איש טיפול שיש לו את ההסמכה, וכן לחפש את הטיפולים שהם טיפולים מתוקפים. שזה מה? או, יש את... הרבה סוגים, אני לא אתחיל לא, למנות את כולם, מה הגדרה של אני טיפול, כן. טיפול שהוא מוכח כיעיל כי mm -hmm. להפרעה פוסט-טראומטית. אוקיי, okay, ספציפית, לא משהו כן. ככה מאוד מאוד כללי. כן, כן. אני רוצה לשאול אותך, אה, פרופסור, באמת, אתה יודע, כמו שהתחלנו, אמרנו בהתחלה, יש, אנחנו עדיין בתוך האירוע, ויש איזושהי... תחושה אולי, לקהילות מסוימות, או לחלקים מסוימים מקהילות, של קצת אי נוחות אה, לשאוף אה, לנהל חיים נורמליים, או שגרה, כמו שאמרנו מתחילת הדברים, כשהלחימה עדיין קורית, כשיש עדיין חטופים כשיש עדיין אה, חיילים שנהרגים, אנשי מילואים שנמצאים שם בחזית. מה, מה אתה מייעץ לאלו? אני אומר להם, תראו, כשהתחלנו את האירוע, ברור שאף אחד לא יכול לנהל שום דבר. שבוע ראשון אחרי השבעה באוקטובר, שבועיים ראשונים אחרי השבעה באוקטובר, החיים של רובנו התהפכו במידה לא מבוטלת. אבל היום, כשאנחנו רואים שזה כבר מאה ימים ויותר, אנחנו חייבים לשמור על איזושהי רציפות תפקודית, איזה שהם חיים... נורמליים, כי אחרת אנחנו לא נהיה עם יכולת להכיל את כל האירועים שקורים, וגם לא נוכל לקלוט חזרה טוב את המילואים נגשים שחוזרים, mm -hmm. או לסייע טוב לפליטים שנמצאים לנו בכל מקום היום. נכון. כי יש לנו הרבה מאוד מהדרום והרבה מאוד מהצפון, ולא ברור לך מה זמן, או לאן הם חוזרים, או מתי. והדבר הזה מחייב אותנו גם לשמור על עצמנו וגם לשמר לעצמנו. איזשהו רצף תפקודי רגיל. אני הייתי קורא לזה שגרה בעת לחימה, ולא שגרה מלאה. אנחנו לא שוכחים את מה שקורה, כולנו מסתכלים בחדשות, כולנו בכינו ביחד אה, עם כל שם, ובוודאי מה שהיה לפני יומיים, כן, נכון? כן, אתה קראת עדמה. אה, אה, עם מה? האירוע הנוראי. ו, ועדיין אנחנו חייבים להמשיך ולתפקד, וגם קצת לתת לעצמנו הפוגה. ללכת כן פעם ב... לסרט, לאכול פעם ב במסעדה. לשבת פעם עם הילדים, ולא לכעוס על עצמנו כשעושים את זה. ולא להרגיש אשמה, ולא להרגיש שאנחנו לא בסדר עם זה שאנחנו נהנים, כי אין ברירה, אנחנו חייבים לשמור על איזושהי רציפות, אחרת כולנו נגיע להתמוטטות, וזה לא יעזור לאף אחד. בדיוק כך. טוב, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך, גם על הטיפים וגם על המשמעות הרבה שהבאת כאן בשיחה, פרופ' אייל פרוכטר, יושב ראש המועצה הלאומית לפוסט-טראומה, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה לך.